יחסי ישראל ארצות הברית בעקבות הנזיפה בשגריר מייק הרצוג בשל חוק ההתנתקות שעבר בקריאה שנייה ושלישית. שלום למייקל אורן. צהריים טובים, טל. כן, אז קודם כל נגיד שאתה זה שזכה להיות הקודם שקיבל נזיפה בתפקידך כשגריר ישראל לפני 13 שנה. הנה, התורת שר לבן. כן. איך האירוע הוא עבר מעבר לנזיפה? כלומר, היו איזה שהם התפתחויות? מה, זה לא נעים, זה בעצם תופעה מאוד נדירה בחיים המדיניים, ששגריר לא רק שהוא הוזמן למחלקת המדינה, הוא הוזמן לשם, והוזמנתי. הוזמנתי בעקבות פרשת הר שלמה, רמת שלמה, סליחה, בזמן ביקור של סגן הנשיא דאז, ג'ו ביידן, בישראל, הכריזה גורמים מסוימים בתוך ממשלת ישראל על תוכנית בנייה שם. והדבר נתפס על ידי הבית לבן לסתירת לחי לנשיא ברק אובמה. בעצם סידרנו את כל העניינים פה עם ביידן, סגרנו את כל הפרשה, הוא חזר לוושינגטון והסתבר שהבית לבן החליט פשוט להפוך את זה למשבר בינלאומי. ואז זומנתי, כשאני נחרתי בחזרה בוושינגטון, זומנתי והחלטתי להשיב אש. לא רק לחטוף, גם לחטיף להם. כן. קצת על, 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 על המשבר המלאכותי. מעניין. השגריר שלנו עכשיו, מייק הרצוג, שהוא איש נהדר, מכיר אותו היטב, לא יודע אם הוא יכול להשיב אש, אבל הוא יכול להסביר. מה להסביר? א', שמדינת ישראל אינה מדינה דמוקרטית. כן. ויש לנו כאן ממשלה שנבחרה באופן דמוקרטי על ידי הציבור. אבל מצד שני, אי אפשר להתעלם מכך שהנושא הזה קצת יותר מורכב גם בגלל מה שקורה בישראל. אנחנו ראינו הבוקר הרבה מאוד פרשנים שמנסים לצייר תמונת מצב של משבר יחסים חסר תקדים מול ארצות הברית. אתה יודע, בסוף כן, גם אתה אמרת שמדובר באירוע חריג, אבל אני רוצה לשאול אותך, מהניסיון שלך, איך ישראל צריכה להתמודד והאם היא צריכה בכלל להתרגש מהאירוע הזה? חלקית להסביר, כפי שהתחלתי לומר, השגריר הרצוג צריך להסביר. יש לנו ממשלה שנבחרה, ממשלה שאימצה מדיניות מסוימת, יכול להיות שהמדיניות הזאת לא לרוחה, לרוחו של, של הממשל האמריקאי, אבל ככה זה המחיר של דמוקרטיה. יכול להסביר מנוסף לזה מה שהסביר ראש ממשלה, בעקבות ההחלטה, שלמרות ההחלטה התקבלה, אין כוונה כרגע להתחיל בנייה בלתי מרוסנת ביהודה ושמרון. יכול להסביר. כמה זה יכול לעזור, אני בספק רב. משום שזה בא בהקשר, הקשר שהרבה מאוד אירועים שנויים במחלוקת, במה שלמדת. אמירותם, אתן של השרים בן גביר וסמוטריץ', במיוחד של השר סמוטריץ' אתמול, על דחיית קיומו של העם הפלסטיני, עם המפה שכולל דחייה של קיומה של ירדן. וגם כל זה בא בעקבות התחייבויות מסוימות של מדינת ישראל למצרים, לירדן וארצות הברית, ולפלסטינים בשארם א-שייח בפסגה. אז כן, אבל אי אפשר להתעלם מכך שיש כאן התערבות בוטה של ממשל ביידן בהחלטות של מדינת ישראל, ישראל הריבונית. ואגב, אנחנו גם ראינו אותם מגלים אמפתיה כלפי מתנגדי הרפורמה, ואני רוצה לשאול אותך ממה שאתה מכיר, האם יש כאן מעורבות אמריקאית גם במחאות, ויש כאן איזושהי פוליטיקה שנכנסה לסיפור של חוק ההתנתקות? יש את הפוליטיקה הפנימית לארצות הברית. אל תשכחי שיש להם גם פוליטיקה פנימית, לא רק לנו. ואני מכיר את הנשיא היטב, גם שר החוץ שלו, טוני בלינקן, יועץ ביטחון לאומי, ג'ייק סאלן, מכיר את כולם, וכולם פה ישראלים, תומכים בברית בינינו, אבל מה לעשות, הם שייכים למפלגה מסוימת, מפלגה הדמוקרטית, שיש במפלגה הזאת פלג מאוד שמאלני, הפלג הפרוגרסיבי, שכועס על הממשל. כועס על הממשל שבסייל פשוט לא עשה די. לא, הממשל התחייב לפתוח למשל את הקונסוליה האמריקאית במזרח עיר ירושלים, לא עשה את זה, הבטיח לקדם שוב את העניין המדיני, לחיות את התהליך המדיני, לא עשה את זה, אפילו לא מגנה את הבנייה ביוש כמו שעשה אובמה, וכועס, ולכן קשה לביידן, משהו שהוא מצד אחד מאוד פה ישראלי, מצד שני הוא גם נאמן למפלגה שלו, הוא נקלע. אז אנחנו לא עוזרים לו הרבה לעזור לו. אבל מעבר לנזיפות האלה, לדעתך זה משהו שיכול להתפתח משהו גדול יותר, אולי סנקציות כלפי ישראל? לא, בפירוש לא. מה שכן, יכול להתפתח במצב כזה, שאם נתחיל לבנות ככה בצורה בלתי מרוסנת ביוש, יכול להיות שזה יתגלגל למועצת הביטחון, ואז הממשל
חייב להחליט אם להטיל וטו או להימנע. נא לזכור שאובמה נמנע פעם אחרונה שכבר הזה הגיע למועצת ביטחון ב-2016. זה לא נעים לנו. וההחלטה באום יכולה לשמש בסיס לסנקציות בחרמור. מעבר לכך, הסכנה הכי גדולה, אנחנו עומדים במצב שאנחנו עלולים להיקלע לאיזה מהלך צבאי או מול הפלסטינים לקראת רמת חג הרמדאן, יהודה ושומרון, או יותר, הרבה יותר רציני, מהלך צבאי הרבה יותר גדול, על מנת למנוע את הדהירה המהירה של המשטר האיראני לקראת יכולת גרעינית צבאית. ששם אנחנו רוצים גם את התמיכה האמריקנית, גם הספקת תחמושת, גם סיוע מדיני, וזה יוטל בספק. כן, ואתה אמרת שאתה הגבת אז לנזיפה כלפיך בצורה יותר נחרצת ממה שקורה היום. ראינו היום שנתניהו מבהיר שלא יבנו באזורים האלה. יכול להיות שבהמשך אולי הוא יבנה, אבל לפחות ברמה הדקלרטיבית הוא לא מדבר על כך. מה אתה חושב שישראל עוד צריכה לעשות כדי, אתה יודע, לעשות כאן איזשהו מחסום נגד נזיפות נוספות שאולי עתידות להגיע בקרוב? הייתי מציע לראש ממשלה שהוא ינקוט בצד בעמדה הרבה יותר פומבית ונחרצת לגבי האמירות של שרי שמוטריץ' ובן גביר, להתנער, אפילו לגנות אם הוא צריך, להגיד שזה לא עמדה, זה לא עמדתי, זה לא עמדת ממשלתי, זה עמדה אישית של השרים הללו. אוקיי, מייקל אורן, תודה רבה על הטיפים וכמובן על הניסיון שלך. תודה רבה על הדברים האלה.